היום כבב ים. יום הזה זה יום שנה 53 למלחמת ששת הימים שפרצה ביום זה. יום זה היה סיום מלחמת העולם השנייה על ידי קניית גרמניה, אם כי ביפן נמשכו המלחמות עד הדלת אלול, שזה סוף שמונה ימים שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות מחריבם, זה היה הכנה לעולם חדש. מלחמת העולם השנייה הביאה עולם חדש. חזרנו לארץ, בעיקר זה קיבלנו את הרשות להקים פה שלטון בארץ. זה היה חבב. ששת הימים קיבלנו את ירושלים. אתמול, אני לא יודע באיזה, אם זה בחפי או חבב שהוא היה, היה משהו באיראן. אם מתחיל כאן המתח באיראן, גם הפלסטינאים אתמול בלילה כאן החליטו על איזה החלטה, יכול להיות שתהיה החלטה גורלית במצבינו בארץ, יכול להיות. כל זה יהיה מתאים עם התאריך הזה. הלילה יהיה מבית הספירה. מבית הספירה זה זמן של גאולה. הקרב על ירושלים החל למעשה במבית. בבוקר של חבב, חוסן עשה פעולות מלחמתיות, להראות אוכל לדברת עין, כבש את ארמון הנציב, מן די האום, ולא מלחמה אמיתית נגד ישראל, אחר כך קצת הפגזות מסוימות, הוא לא רצה כל כך להיכנס למלחמה, אבל הוא היה כפוף לפיקוד מצרי, ככה היה הסכם ביניהם לפני המלחמה, זה כבר היה חייב כנראה להיכנס למלחמה. ובלילה הזו, כשאני גר, אני גר בגבעת התחמושת, על יד גבעת התחמושת, בכניסה לשכונה שלי יש שם מצבה לזכר סנחן שנפל בקרב במקום הזה. ואכן, אנחנו ביום זה צריכים להתבונן ולהבין מה החשיבות של הים הזה, ולא סתם. קדוש ברוך הוא החליט עכשיו לפתוח את בית הכנסת. שוב התאריך הזה חוזר וחשוב. הרי בתי כנסיות, בתי מדרש, זה היה הכוח האמיתי שלנו. כמו שאמר, אפילו הגוי עומדים בסגרדי, אמר להם ששאלו אותו, יכולים אנו לעשות זרות דומה הזאת? אמר להם, צאו מהתפיסה הכללית שלכם, אל תחשבו על הסייברים שלהם ועל הטילים ועל כיפת ברזל וכדומה. אלא לקוח האמיתי שלהם. צורו בתי כנסים ובתרסות, אם ראיתם את הנקות מתופסים ומגיעים בהם, אין אתם יכולים להמשיכה ותריכם אביהם, הכל כול יעקב הידי מדי סב. ברוך השם, בדיוק לקראת התאריכים האלה, עכשיו, באמת התחדשו כבר כמעט הלימודים בחדרים גם כן. בחינוך הכללי כבר התחיל ביום ראשון לבוא לאט לאט, בצורה די מקיפה. אבל החדרים התחילו בתקופה של מלחמת ששת הימים. יש לראות בזה יד השם. ונותנת לנו את ההגנה האמיתית מול כל מיני מאורעות שקורים. בגבולות יש בטח בלבנון, ואם יש שם מסתננים, בירדן תפסו ארבע חוץ נשק, באיראן התקפה שהייתה לפני כמה זמן. על מפעלי מים של ישראל, התקפה חוזרת, להרתיע אותה מה שהיה אתמול. כל אלה דברים שחייבים אותנו יותר לקחת ברצינות. זאת אומרת לנו, אם את הקורונה לבדה לא הבנו, אף פעם שהמילה הקורונה, אם בגלל תראה בו המשיח, והמשיח, נדמה לי בו המשיח, לא הבנן את המסר האמיתי הזה. כן, בוא המשיח, זה... אבל רק כזה שלך, כעת מדגדג אותנו בצורה אחרת, שהרי איראן עם עצמה היא לא סתם איזו מדינה קטנה, מדינה בעלת יכולות רבות. אם ישראל נמצאת בהתגרות איתה, בחזקה כתוב שהפרסים היו חלק מגוג ומגוג, במלחמת העולם השנייה היה גוג מגוג לפי חופי זרעים.
המשך של זה, קיבלנו את ירושלים, מלחמה עם הערבים לבדם. עכשיו אולי יש לנו, אם אתם עם פרס, עם השם מדור שלו, איראן זה לשון יראן, יפחיד אותנו. כדי שנעשה תשובה ונעשה מה שצריך לעשות. הקורונה היה לה תפקיד גדול, חינך אותנו בהרבה דברים, אבל החינוך הזה אסור לשכוח, כי טבעו של אדם ברגע הוא שוכח. כמו שכשאליהו עלה לשמיים לפני כן, לבני הנביאים, הם אומרים לאלישע, אתה יודע שהשם הלכה כמרך מעל ראשיך, והם ידעתי איך חשוב, לא מדברו על זה. הנה כשאליהו עלה לשמיים, שפע נבואה שהיה בדור נסתם, הם כבר לא יודעים כלום. ואם אלישע מבקשים ממנו רשות לחפש אותו, אומרים לו, איך שחרוקים רגע, כך זה. צריך מאוד לפחד, שמה, כל מה שכבר הקדוש ברוך הוא הכין לנו עם הקורונה, לעשות חשבון נפש, לעשות את השינויים הגדולים, ובא לשכך, כי אחרת, אם שחררים, אז מדקדקים ומחנכים אותנו בצורה לא פשוטה. אז אמרות שקוראים ביום זה, או ימים זה, אלה, חייבים אותנו להמשיך לחשוב איך להשתמש בכל אותם המעלות הסגולות שהצלחנו להשיג בתקופת הקורונה, להמשיך אותנו.